הבחירה היפה של הטכניון, שהטכניון נותן לכם את היכולת להסתכל על תמונה מאוד מאוד רחבה, מהיום שנכנסתם לכאן ועד היום שגמרתם תואר שני או תואר שלישי, לדעת לפרק אותה לחלקים הכי קטנים שלה, להיות מומחים בחלקים הקטנים. אבל היפה בטכניון שלא משאירים אתכם רק מומחים בחלקים הקטנים, אלא נותנים לכם להבין איך להרכיב את הכל חזרה ביחד, לתמונה הגיונית שעובדת. יותר מזה, אתם בחרתם ללמוד תעשייה וניהול. יש לכם איזושהי יכולת ל-general management, לניהול כללי בעולם טכנולוגי. אין הרבה אנשים כאלה בחדר היום, ואין הרבה בוגרים שעוברים את התהליך הזה. ולכן אתם משאב מאוד מאוד חשוב לכלכלה הישראלית. אל תבזבזו אותו. עברתם איזושהי השקעה מסוימת שאנשים כאן שיכלו ללכת ולעשות, לפי מה שאני יודע מתקציבי האוניברסיטה, כנראה יותר כסף במקום אחר. והחליטו דווקא לבוא לפה ולהשביח אתכם כדי להכפיל בצורה מאוד משמעותית את הערך שהם מביאים לכלכלה שלנו. וזה חשוב שגם אתם תבינו את ההשקעה הזאת ותחזירו אותה חזרה. בתהליך הזה אתם תעברו איזשהו סט של בחירות. חבר טוב שלי, צ'יפ קונלי, הגדיר שלוש מדרגות. במדרגה הנמוכה יש לנו עבודה. מדרגה מעל זה יש לנו קריירה. ובמדרגה מעל זה יש לנו משימה בחיים. לפעמים אנחנו יכולים לעבור את כל החיים ולא למצוא אותה. והתהליך של למצוא את המשימה הוא תהליך מאוד כואב. הוא דורש הרבה פעמים הבנה מאוד עמוקה פנימה של מי אתם באמת. והתהליך הזה זה תהליך שאני עברתי במזל, בשלב מאוד מאוחר בחיים. אני למעשה עד גיל 40 עברתי תהליך 39, עברתי קריירה מדהימה. לא יכולתי לדמיין אותה. כשאני נכנסתי והתחלתי להיות בעולם המחשבים, שאלו אותי, היה רעיון, זה אפילו נמצא באיזשהו מקום בארכיון של ידיעות אחרונות, שאלו אותי ברעיון, מה אתה רוצה להיות כשאתה תהיה בין 40. אמרתי, אני לא יודע בין 40, אבל בגיל 30 אני רוצה לפרוש. וכשבאנם יש לו משימה כזאת, שהוא יעבוד עד גיל 30, ובגיל 30 הוא יפרוש, כי אני ראיתי את אבא שלי עובד עד גיל מאוד מאוד מאוחר. ואמרתי לעצמי, אני רוצה בגיל 30 לדעת שאני לא צריך לעבוד איתם. והיה לי מזל. ביום אחרי יום הולדת 30, אחרתי את החברה שלי בפעם הראשונה. ממש, באותו היום לחצנו ידיים, מכרנו את החברה. ואמרתי לעצמי, מאותו רגע, אני לא מתכנן יותר. זהו, גמרתי את המסלול. נגמרה העבודה. נתתי למסלול חיים שלי למשוך אותי. ושם גיליתי את הקריירה. פתאום התחלתי להתקדם. להתקדם ב-SAP. אנשים אמרו שב-SAP אני יחזיק מעמד בערך חצי שנה. אמרת שהייתי חבר הבורד היחידי שלא דיבר גרמנית. הייתי בבורד, אני לא בטוח שהייתי חבר. והקריירה הזאת הייתה מאוד מעניינת. היה לי מסלול שהבהרתי לעצמי איך אני מגיע בסוף הקריירה הזאת להיות בגיל 50 מנכ"ל חברת התוכנה הכי גדולה בעולם. ידענו בדיוק איך אנחנו הולכים לנצח את מייקרוסופט ולהיות מספר אחד, והייתה תוכנית. ואז קרה לי אירוע מאוד מוזר. הזמינו אותי ל-World Economic Forum. זה מה שאתם רואים בטלוויזיה בדאבוס וכל מיני דברים כאלה שמדווחים מהשלג. קיבלתי הזמנה להצטרף לקבוצה שנקראת Young Global Leaders. ובהתחלה הייתי ציני. קיבלתי את ההזמנה והיה כתוב, אתה מוזמן להשתתף בכנס, והסתכלתי על כל ה... בסוף היה כתוב, 20,000 דולר. אז אמרתי, אלה חכמים, הם יודעים איך לגנוב 20,000 דולר מאנשים. מזמינים אותם לכנס שנראה אקסקלוסיבי, לוקחים להם 20,000 דולר ולא יוצאים מזה שום דבר. והחלטתי לא ללכת. וחצי שנה אחרי זה שלחו את ההזמנה עוד פעם, אמרו, עכשיו יש כנס לא בדאבוס, רק של הצעירים. רק של ה-200 הצעירים שנבחרו. ואמרתי, אתה יודע מה? בואו ננסה. ושלחו לנו עבודת בית. שלחו לנו שאלה. אמרו, אל תבואו בלי לדעת את התשובה לשאלה הזאת. מה אתם הולכים לעשות כדי לשפר את העולם? לעשות שהעולם יהיה מקום יותר טוב עד 2020. משם גם בא דרך אגב השם של החברה החדשה. What are you going to do to make the world a better place by 2020? והשאלה הזאת היא אכזרית לכל מי שנמצא לפני משבר גיל 40. אתה פתאום מסתכל על מה שאתה עושה בחיים, אתה אומר, מה זה משפיע על העולם? והסתבר לי שהגרסה הבאה של SAP כנראה לא תשפיע על העולם.
ועוד 10 שנים כאלו היא קריירה נפלאה, אבל כנראה לא עשו שום דבר עבור עולם. ואז הגיע 2020, אני לא יכול לענות על השאלה בשיעורי בית. והתחלתי לחשוב, אם תעברו את אותו תהליך באיזשהו שלב בחיים, תהליך שג'ים קולינס הגדיר. הוא בעצם סדרה של 3 מעגלים, שאני מוצאים נקודה באמצע, ואם תמצאו את הנקודה באמצע, אתם תיתנו למשימה שלכם בחיים, כי היא כבר קיימת, למצוא אתכם. השאלה הראשונה, זה מה בוער לכם בבטן? What's your passion? מה מהיר אתכם בבוקר? וזה יכול להיות לכל אחד משהו אחר. יש בן אדם שזה יהיה לשנות את עולם המכוניות, ובן אדם אחר זה לרקוד. What's your passion? מה בוער לכם בבטן? השאלה השנייה, זה במה אתם הכי טובים בעולם? לא הכי טובים בשכונה, בחיפה, בטכניון, הכי טובים בעולם. שתמצאו את החיבור בין מה מהיר אתכם בבוקר ובמה אתם הכי טובים בעולם, אם תעשו את זה כל יום, תהיו מאושרים. לא תפסיקו כי תרגישו שקיבלתם יופי של מתנה. השאלה היחידה שתשאלו את עצמכם זה למה משלמים לי על זה. ופה בא המעגל השלישי. מה המנוע הכלכלי שמסיע אתכם, שמניע אתכם? כי אם תמצאו משהו שהוא נורא טוב לכם, ואתם נורא טובים בו, אבל אין בו מנוע כלכלי, תעבור שנה, יעבור שנתיים, יעבור 3 שנים, ובסוף תמצאו שאי אפשר להמשיך לממן את זה. אתם אולי נורא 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 טובים בריקוד, אולי זה גם עושה לכם טוב, אבל לא משלמים לכם. ואז אתם מגלים ש-80% מהזמן אתם לא עושים את זה. כשתמצאו את החיבור של 3 הדברים האלו, תמצאו את המשימה שלכם באמצע. וכשאני התחלתי לחפש את התשובה לשאלה הזאת, היה לי ברור שהפשן שלי זה לשלם את החובות שלי מהעבר ולשלם את החובות שלי לעתיד. והחובות שלי לעבר הם פה. רובם במרכז הזה, אבל הם בישראל. ואין בעיה שאנחנו כישראלים צריכים לפתור יותר מאשר שלום במזרח התיכון. והעתיד הוא גם ברור לי. אני רואה אותו כל לילה כשאני משכיב אותם לישון. זה 2 ילדים. ואין ספק שאנחנו מעבירים לילדים שלנו עולם גרוע יותר. וזה לא הוגן. ולכן אמרתי, הפשן שלי זה למצוא דרך לפתור שלום במזרח התיכון, ואיכשהו להעביר עולם יותר טוב לילדים שלנו. ומה לעשות? מה שאני ידעתי לעשות זה לתכנת. ואי אפשר לתכנת שלום במזרח התיכון. ואז התחלתי לחשוב מה אני באמת הכי טוב בעולם. אמרתי, מה שבאמת למדתי, ולמדתי את זה כאן, זה לקחת בעיה מאוד מאוד גדולה. כמה גדולה? ב-SAP הבעיה הגדולה שפתרתי דרשה 10,000 מהנדסים. לפרק אותה להרבה הרבה רכיבים קטנים, לפתור כל אחד מהרכיבים באופן נפרד, ולהרכיב את זה חזרה לפתרון של שאלה אחת, שיכולה לענות על שלום המזרח התיכון. כשאנחנו מסתכלים על שלום המזרח התיכון, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. מדינות שנגמר להם הנפט עושות שלום עם ישראל. בתהליך מאוד מעניין, כי זה לא קורה בלילה. זה קורה כי הן מגלות שהכלכלה שלהן צריכה להשתנות. וכשהיא צריכה להשתנות, תסתכלו על מה קורה בנסיכויות. הם מקימים תחנות טלוויזיה, בנקים, תיירות, חינוך. כשאתה מקים תיירות אתה לא שונא זרים. כשאתה מקים תחנות טלוויזיה אתה מעלה שקיפות שלה וחופש דיבור. כשאתה מעלה בנקים אז אתה מגלה שקיפות כלכלית. ופתאום אתה מגלה שאתה בעצם מדינה מודרנית. מדינה מודרנית לא צריכה מלחמה, אין לה שום צורך במלחמה. מודרניזציה תביא לשלום. אז אמרתי, צריך לפתור איך אנחנו מסדרים עולם בלי נפט. ומזה התחילה שאלה מאוד פשוטה. אם נצליח להריץ מדינה אחת בלי נפט, בצורה שתעלה מהקרקע, מהאנשים, ולא מלמעלה, בחוק, בצורה שתהיה בנויה על התשתית והטכנולוגיה שאנחנו מכירים היום, בלי להמציא שום דבר חדש, בצורה שאפשר יהיה להעתיק אותה בכל העולם, לא יצטרכו נפט. אז אמרתי, המשימה שלי בחיים זה למצוא איך לעשות מדינה אחת כזאת, וישראל זה הייתה יופי של מדינה, זה אי תחבורה. מי שלא מבין למה זה אי תחבורה, כשהאוטו שלך נוסע מחוץ לישראל, זה סימן שגנבו אותו. אז אנחנו באי תחבורה. וזה נהיה מין שיגעון כזה. באמצע 2005 התחלתי, כל לילה הייתי מגיע אחרי, באחת בלילה, 2 בלילה,
ג'ימי וולס הוא חבר שלי, הוא התחיל את ויקיפדיה, הוא הקים את ויקיפדיה, אמרתי לו, יום אחד אתה בעצם פתרת את הבעיה. כל הלילה הייתי נכנס לויקיפדיה, בוחר עוד אייטם, מימן. הוא מתחיל לקרוא. טעים, מימן, ארבעה, חמישה חודשים, מגלה שמימן זה רעיון דפוק. עוזב, עובר לביופיולס. מגלה אחרי חמישה חודשים, צריך את כל האמזונס בשביל לעשות את זה בכל מדינה. גם רעיון דפוק. וכך, כל הזמן, עד שפתאום חזרתי חזרה לפיזיקה 2, מכונית חשמלית. קיים, עובד, הרכיבים וכן הלאה והלאה והלאה, ובעצם מתוך זה נוצרה המשימה. והדבר הקשה שאתם תגיעו אליו זה נקודת ההחלטה. אתם מוכנים לקבל על עצמכם את המשימה. כי כל בנאדם שדיברתי איתו על זה אמר לי, תשמע, אתה משוגע. יהרגו אותך, אתה פסיכי, המנורה של מרידור, מה עליך, עזוב את זה. כתבתי מסמכים ובסיכמו של דבר הגעתי לנקודת ההחלטה. נקודת ההחלטה הכריחו אותי לקבל אותה, כי לא רציתי לקבל אותה. כי במקביל לזה שעבדתי על המסמך הזה של איך פותרים בעיית הנפט בתור, זה היה מן סודוקו תיאורטי כזה. כותבים מסמכים, הצגתי את זה לנשיא, לשימון פרס, ואחרי שבועיים של עבודה איתו הוא שאל אותי שאלה מאוד פשוטה. כשאני אמרתי לו, אפשר לעשות? הוא אמר לי, אפשר לעשות? אמרתי, כן. אז הוא אמר לי, אוקיי, אז תעשה. אז תראה, אני המנכ״ל של SAP הבא. אז אומר לי, ה-SAP הזה זה בטח נורא נורא חשוב, כי אתה לא רוצה להציל את המדינה שלך ואת העולם, אז תסביר לי מה זה המנכ״ל הזה של SAP. אז תותן לי איזה יומיים שלושה לחשוב על השאלה הזאת, ואחרי שלושה ימים התפטר. היה לי גם מזל בהתפטרות, כי חזרתי אחרי שלושה ימים, הצ'רמן של SAP אמר לי, תראה, אנחנו מעריכים את הכהונה של המנכ״ל בעוד שנתיים, כדי שתוכלו להתארגן על המעבר. אמרתי, תראה, זה טוב שאתם מעריכים בשנתיים, אני עוזב. במשך שלושה חודשים ניסו לשכנע אותי שאני משוגע. והבטן שלי אמרה, זה העתיד שלך. והמזל שהסכמתי לקפוץ מהבניין. ההחלטות האלה הן החלטות נורא קשות. קשה לקבל על עצמך משימה. כי ידעתי במפורש שבאותו רגע אני נכנס למנהרה שאי אפשר לצאת ממנו. אבל עם זה שאני נכנס לתוך המנהרה, אני מבין יותר ויותר דבר מאוד מעניין. העולם שאנחנו חיים בו היום נמצא בסוף תקופה מאוד יפה ובהתחלה של תקופה מאוד מאוד כואבת. אנחנו חיים בכדור שיכול לספק משאבים לחמישה מיליארד אנשים. ואנחנו שישה. גדלים לתשעה. כל מה שאנחנו מכירים על הכלכלה העולמית, על הגדילה, על הצמיחה, לא בר ביצוע. אל גור דיבר איתנו, והוא אחד האנשים שאני מאוד מעריך, דיבר איתנו על מה שקורה בהתחממות כדור הארץ. הוא זיהה טיפינג קרב על מולקולה מאוד פשוטה, CO2, פחמן דו-חמצני שנכנס לאטמוספירה. הוא אמר לנו, תראו, אתם רואים את הגרף? הוא מתחיל להיראות יותר ויותר ויותר כמו פרבולה. ואנחנו לא יודעים מה קורה בחלקים למעלה, ואין לנו תקציב למצוא כוכב אחר, מהר. אז צריך להרגיע. ובעצם מה שהוא אמר לנו, שאנחנו נופלים מה-Empire State Building. עוד לא הגענו לקרקע, אבל כשנגיע לקרקע זה נורא נורא יחב. מה שמגלים, ומגלים כשמתחילים ללמוד את התחום הזה, שלצערנו יש עוד גרפים כאלה. אחד מהם נקרא נפט. כשאני התחלתי, נפט היה ב-40 דולר לחבית. כתבתי במסמך שהוא יגיע ל-100 דולר, אמרו לי שאני סתם מגזים. ביום שהקמנו את החברה והכרזנו עליה, הכותרת ב-CNBC שהלכנו לדבר בבוקר הייתה Oil tumbles to 90 dollars. מחיר הנפט התרסק ל-90 דולר לחבית. באותו ערב כבר היה 96. שהכרזנו בישראל, כבר היה מעל 100 דולר לחבית, היינו כבר ב-110 דולר לחבית. היום אנחנו קרוב ל-140 דולר לחבית, כדי שתבינו מה המשמעות של זה. העולם קונה 4 טריליון דולר נפט בשנה. 4 טריליון דולר נפט האלה הולכים ל-12 מדינות. 12 המדינות האלה ביחד עם הכסף שיש להם היום, וקצת, קצת הלוואות, יכולים לקנות כל מניה בבורסה האמריקאית. זאת אומרת, אתם יכולים היום לבוא ולקנות את כל אמריקה, את אפל, את סיסקו, את IBM, את כל החברות שאתם מכירים,
ואז לעבור לשוויץ, להגיד לכל מי שרוצה שיכול לקחת את הנפט, כי כולם עובדים בשבילם בכל מקרה. אנחנו כולנו משוגעים. הנפט הזה לא משמש אותנו לשום דבר באמת משמעותי חוץ מאשר לנהיגה. אבל אף אחד מאיתנו לא יוותר על המכונית שלנו. אבל אנחנו נוהגים, מי שראה את הסרט תלמה ולואיז, אנחנו בדיוק בסוף. הגענו לקניון, ואלה שנוסעים עם המר, ואלה שלוחצים על הדוושה עד הסוף, כדי שנראה אולי נגיע לצד השני. ומי שיש ילדים צריך להיות מאוד מודאג מזה. נפט, אם דיברנו על הנפילה מה-Empire State Building, זה לא הקרקע, זה המרפסת בקומה ה-70. כשנפגע בה, יהיה מאוד מאוד כואב. אולי לא נגיע אפילו לרצפה. אם נעבור אותה, יש לנו עוד מרפסת. במתכת, יש לנו מרפסת במלט, יש לנו מרפסת באוויר, במים, וכל אחת מהמרפסות האלו מאוד מאוד כואבת. ולכן מתחילים מלשאול שאלות קשות. איך מריצים מדינה בלי נפט? איך בונים בניין בלי מתכת? בלי מלט. איך בונים עיר שלמה בלי מלט? איך מריצים תחנת כוח פחמית בלי להוציא CO2? שאלות נורא נורא קשות. גאה לכם סוד? לכם יש את הכלים הכי טובים בעולם לפתור את הבעיות האלה. למדתם במוסד הכי כולל, הכי הוליסטי שאפשר. אתם מבינים ניהול, אתם מבינים כלכלה, אתם מבינים טכנולוגיה, אתם מבינים מדעים. יש לכם תפקיד. התפקיד הזה חשוב. אל תוותרו על מה שלמדתם. אל תוותרו על הכוח שקיבלתם ותשאלו את השאלות הקשות. אין לכם הרבה מה להפסיד. כל הזמן שואלים אותי, דרך אגב, העיתונות עושה הרבה חגיגה סביב, זה חלק מהסיבה שאנחנו נגזרים לא לדבר יותר מדי עם העיתונות. אני יודע שכולם חושבים שאנחנו כל הזמן בעיתונות. אנחנו מאז שהכרזנו על החברה, דיברנו פעמיים, יומיים עם העיתונות. ככל שאנחנו מדברים פחות, הם כותבים יותר. מה? אנחנו, העיתונים שואלים כל הזמן, לא מפריע לך ה-reputational risk, הסיכון שלקחת על השם שלך. והתשובה היא מאוד פשוטה. אם לא נפתור את הבעיות האלה, כנראה שלא יהיה לנו שום דבר אחרי זה. אנחנו נפגע בקיר מאוד מאוד כואב, ואחרי זה אנחנו לא יודעים מה קורה. זו נקודה של דיסקונטיניוטי למי שזוכר עוד משהו מהתחלת הלימודים שלכם משהו. זאת אומרת, אם תהמרו ולא נצליח לפתור את השאלות הקשות, כולנו נלך כנראה. נקווה שמישהו אחר יפתור אותם, אבל כולנו נלך. אם תאמרו ותפתרו את השאלות הקשות, יש לכם חיים מאוד טובים. יש לנו ילדים, אנחנו עובדים בשבילם. זה התפקיד שלנו. תמצאו את הפאשן שלכם, תמצאו את הנקודה, את החיבור. תשאלו את השאלה הכי קשה שאתם יכולים לדמיין, שאתם יכולים לפתור אי פעם, ותיקחו את הזמן. זה הדבר הכי טוב שיש לנו. אם צריך למצוא את התשובה 3, 4, 5, 10 שנים, תקחו את הזמן. כי אין לנו ברירות. תודה רבה לכם.